ברוכים הבאים לערוץ קוריאה וישראל, כאן דוריאן, והיום אני רוצה רק לדבר איתכם. לאלו מכם שלא יודע, אני תכלס דרום קוריאני, פשוט דובר את העברית בזה אופן שוטף, בגלל שגדלתי בארץ ישראל תקופה ארוכה. אז אחד הדברים שאני אוהב כשקוראים שאני כשבא לארץ, זה שאנשים לא יודעים שאני מדבר עברית מן הסתם, אני לא נראה כאחד שיודע עברית שוטף, ולכן הם פונים אליי באנגלית, דבר שאני נוהג גם לפעמים להשיב באנגלית, ולא להראות שאני ישראלי, כפי שאתם רואים. אז בקיצור, מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה, אני חושב שפטפטתי טיפה יותר מדי, זה להסביר לכם טיפה יותר למה אני כל כך אוהב להיות כאן במדינת ישראל, כאן בארץ שלנו. זה לא שלא טוב לי בקוריאה, עכשיו שלא תבינו אותי לא נכון, יש לנו הרבה דברים טובים בקוריאה, הנוחות בקוריאה, האנשים בקוריאה, התרבות בקוריאה, החברה בקוריאה, הקדמה בקוריאה וגם ההיסטוריה. מבחינת הדברים האלה, אני חושב שלקוריאה יש דברים נפלאים, ואני כן יודע שהרבה מכם ומכן טסים וטסות לקוריאה על מנת לחוות את הדברים הללו. אז שתבינו שאני אוהב את קוריאה ואת ישראל באותה מידה, ומפה אני אמשיך למה אני כל כך אוהב את ישראל, ולמה התגעגעתי לישראל, שזה בעצם גרם לי לחזור לכאן בתקופה הזאת. אז דבר ראשון שאני אוהב כל כך בישראל זה השונות. אוקיי? כשאני אומר שונות, זה חוסר האחדות, ואפילו מכניס פה טיפה את הכאוס הישראלי. מה זאת אומרת? בדרום קוריאה הדברים זהים, הדברים שווים, אנשים נראים פחות או יותר אותו דבר, כולם דוברים את אותה השפה הקוריאנית. ואילו במדינת ישראל הדבר הוא שונה. יש כאן הרבה מאוד שפות, יש כאן מהרבה מאוד עדות, ואנשים כאן גם מתנהגים בצורה שונה, דבר ששם אותנו במצבים חדשים כמעט כל יום, מצבים שאנחנו יכולים ללמוד מהם ולהסיק מסקנות ותובנות חדשות. דבר שני שאני אוהב כל כך בישראל זה האוכל הישראלי, שכמובן שקשה יותר למצוא בקוריאה, החל מחומוס והחל מהאוכל הים תיכוני, ואני אמשיך לפלאפל ושווארמה, ואפילו אני אכניס פה טיפה את הקורנפלקסים שכמו קריות שאני אישית מאוד אוהב. כן. מה עוד אני אוהב? וכמובן שלא ניתן לשכוח את הבורקסים בבוקר. וואו, חבל על הזמן. דבר שלישי שאני אוהב כל כך בישראל זה השבתות והחגים. אין שבתות, ואפילו בימי ראשון, שזה היום שבו הולכים לקהילה, אנשים נוצרים, אז זה לא כל כך נהוג לשבות, לא כל כך נהוג לנוח, ובארץ יש את השבת, והאנשים שמתאספים ביחד וחוגגים ומבלים את הזמן ביחד עם המשפחה, זה דבר נפלא, זה דבר טוב, זה דבר שהלוואי היה בקוריאה. זה קיים כמובן בקוריאה שאנשים באים בחג ולאכול ביחד ולשבת ולצחוק ביחד, אבל כמובן הזמן הוא הרבה יותר קצר, ובארץ יש יותר תחושת מנוחה. הדבר הרביעי שאני אוהב כל כך במדינת ישראל זה השימוש בעברית. כפי שאתם יודעים, עברית היא השפה החזקה שלי, היא אומנם לא שפת אם, אבל היא שפה ראשונה. שפת אם זה יותר קשור לשפה שאתה מדבר בבית, ואתה מבטא יותר רגשות, והשפה שאתה חושב איתה. שפה ראשונה זה שפה שאתה מדבר בעצם בסביבה, זה שפה חזקה שאיתה גדלת, ואני גדלתי כדובר עברית בגלל שגדלתי בבית ספר ישראלי, בתיכון ואוניברסיטה בארץ. הדבר החמישי שאני כל כך אוהב זה הפתיחות של האנשים. בדרום קוריאה כמובן שאנחנו יותר עם שהוא יותר שמרני וביישן, ולפיכך אנשים פחות נוטים להיפתח אליך במפגש הראשון. בישראל היו לי הרבה מצבים, כולל בשבוע האחרון שהייתי פוגש מישהו ברחוב, והיינו יושבים ומשוחחים, ואתה לומד דברים חדשים, וזה נפלא. הדבר השישי שאני כל כך אוהב בישראל זה החברים שלי. אין מה לעשות, אני כאחד שגדל בישראל, רוב חבריי הם ישראלים, רוב חבריי הם כאן, עובדים כאן, חלק לומדים כאן, וחלק פשוט משתקעים פה, ולכן זה נפלא לשבת. הייתי בסוכות, למשל, ישבתי עם משפחה שאני כל כך אוהב בירושלים, ומהערב בעצם עד ללילה, השיחות והאוכל, הכל היה פשוט מושלם. זה משהו שלא ניתן לחוות בקוריאה, רק בגלל העובדה שהשורשים שלי בעצם הושרשו פה. עוד דבר שאני כל כך אוהב בדרום קוריאה זה אהבה לקוריאנים. הייתי במסעדה עם חבר וישבתי ושוחחתי ואכלתי איתו, ופתאום מלצרית ניגשה ושאלה אותי, אתה קוריאני? והדברים האלה קוראים, אתה קוריאני? אתה מקוריאה? אתה קוריאני? ובעבר, לפני 20 שנה שהייתי כאן, אנשים לא זיהו בכלל קוריאני, או אם
מה זה קוריאה בכלל? איפה קוריאה? הנקודה החשובה היא זה שהאהבה שמקבלים כיום הקוריאנים שחיים במדינת ישראל זה לא דבר טריוויאלי, זה אחרי מאמצים רבים שהמדינה בעצם עשתה כדי לפתוח את השערים שלה וחיזקה את הגשרים התרבותיים בין שתי המדינות. ואני חייב לומר שאני מרגיש הרבה יותר נעים והרבה יותר טוב עכשיו כקוריאני שנמצא במדינת ישראל, והדבר הזה לא היה כך. אז אם אתה קוריאני שצופה בזה בעודך קטן, ואתה מקבל הרבה אהבה בתוך הבית ספר, תדע לך שפעם זה לא היה ככה, וכולם חשבו שאנחנו סינים או יפנים, וגם היו צוחקים עלינו. דבר השמיני שאני אוהב כל כך במדינת ישראל, זה כן, החיים הישראלים. עכשיו כשאני אומר חיים ישראלים, אני רוצה רק להבדיל את זה, לא אומר חיי גסות, או חיי כאוס, או כל דבר שקשור לדברים הלא טובים שקיימים בישראל, אלא הדברים הטובים שקיימים בתוך מדינת ישראל. זה שאנשים באמת באמת יודעים למה הם חיים, בשביל מה הם חיים ולמה הם עושים את מה שהם עושים. זה דבר שקשה טיפה יותר להרגיש בקוריאה, מאחר והחברה שם היא יותר חברה שמרנית וקומפוציאנית, וחברה שנוטה יותר לעשות דברים מתוך ציות ומתוך נימוס ומתוך בעצם הבנה שיש היררכיה ברורה. בארץ הדבר הזה פחות קיים, והרגשתי שלכל אדם היה בעצם את פילוסופיית חייו או חייה, והדבר בעצם גורם לנו ללמוד יותר על עצמנו ועל הסובבים אותנו. דבר התשיעי שאני אוהב כל כך בישראל זה מזג האוויר. עכשיו אנחנו עדיין באמצע אוקטובר ולא קר. מזג האוויר מצוין. בדרום קוריאה, כששוחחתי עם הוריי והמשפחה, הבנתי שכבר קר. אני כל כך סבלתי מהחורף בקוריאה, שאני שמח שאני בינתיים כאן. אני מקווה שלא אצטרך לחזור לשם בחורף, אבל מי יודע, אנחנו לא יודעים מה יקרה בסופו של דבר, כי אינך יודע מה ילד יום. הדבר האחרון שאני כל כך אוהב במדינת ישראל, זה דבר שקשור לתחבורה. לפני כמה זמן הסברתי שיש דבר שנקרא חוק זכות קדימה במדינת ישראל. נכון, צריך לתת זכות קדימה למישהו שעובר במעבר חצייה, ובקוריאה אנשים לא עוצרים. ולעומת זאת, בישראל, האנשים עוצרים, מסתבר, הנהגים עוצרים לך שאתה עובר במעבר החצייה, והדבר זה נפלא לראות שיש אנשים שכן שומרים על החוק הזה, ואני כל כך נהנה לעבור במעבר חצייה בישראל. טוב חברים, אז זה הסרטון להיום, אז אנחנו נתראה בפעם הבאה, ואני עוד אעדכן אתכם טיפה לגבי הלייב, או אולי מפגש, מי יודע. אז יום נעים שיהיה לכם.